ביל פרידמן וצבי סולברג, נכון. שני מרצים לשעבר באוניברסיטת חיפה, נמצאים איתנו כאן בהפגנה בכיכר קריית ספר של צוותי החינוך. מה אתם מרגישים עם מה שקורה? מה אתה מרגיש? קודם כל, הרבה תקווה. אני איבדתי את זה במשך השנים, אני חשבתי שזהו זה. זה עניין של המתנחלים והחרדים. וזאת לא המדינה שאני ציפיתי ורציתי, אבל עבדתי לקיים ולתמוך בה. עכשיו אני רואה משהו שאני לא ציפיתי, אני מאוד מאוד שמח לראות את זה, ושוב, יש לי תקווה. תודה, מיל? אני פחות אופטימי, יש לי פחות תקווה, אבל אני גם מרומם מזה. אני מרגיש מעודד בהחלט, אני מאוד מאוד מרוצה מהעם שלי, כן? וכמו שאני הופתעתי באיך הממשלה הזאת, הקואליציה, עובדת ולא אכפת להם משום דבר, מוכנים להקריב את המדינה כולה, אבל האנשים פה עומדים במקום, עומדים בדרך, וכל הכבוד להם. תודה רבה לכם, ביל וצבי. אני ראיתי עכשיו נהג טקסי שנתן לי את האופ שזה בסדר, הוא מצטרף, שזה קורה בכל מיני מדינות, שהנהגי טקסי שידועים בתור שמרנים הגדולים ביותר, אני מוסיף עוד נקודה לתקווה. תודה רבה לכם, צבי וביל, הרבה הרבה בריאות. אני הרגשתי את החוסר מארצות הברית, הייתי מפגין כל הזמן. תודה רבה לכם, הרבה בריאות. כל הכבוד לעם, באמת. תודה רבה.